מקום בלב, אז כנראה הייתי יושבת בבית, מתבטלת, יושבת שעות מול האינטרנט. יחס חם, לא שופטים אותי לפי שום דבר. מקבלים אותי איך שאני. אם לא היה מקום בלב, כנראה הייתי עכשיו בבית, משתעממת בטלוויזיה, מחפשת מה לעשות. בזכות מקום בלב, בזכות האמונה שנתנו בי, שאני אאמין בעצמי, סיימתי תעודת בגרות, התגייסתי לקרבי, וכיום אני עושה תואר בהוראה, ואני מאמין שחיי השתנו מקצה לקצה, בזכות מקום בלב. עכשיו, כשיש לי את מקום בלב, יש לי בית חם ללכת אליו, יש לי חברים מכל רחבי הארץ, וגם אני חלק ממסגרת מהירים שאנחנו כנוער הולכים ומדריכים ילדים משכונות מצוקה. מכיתה ח' אני במקום בלב, עם אותם החבר'ה ביחד, אנחנו צמחנו ביחד כחבר'ה, התגייסנו ביחד לצבא, והיום ביחד אנחנו עושים תואר ראשון בחינוך. יש טיולים, יש שבתות, יש סמינריונים מאוד כיפים, ויש לי גם מדריכה שמלווה אותי כבר 6 שנים, והיא עוזרת לי תמיד, ומייעצת לי כשקשה, והיא תומכת בי. במקום בלב אני מקבלת ערכים שהופכים אותי לישראלית, יהודייה ומאוד גאה. בזכות מקום בלב, הרצונות שלי הם טיפה יותר כלליים. אני אוהב לעבוד עם בני נוער, לתת מעצמי לטובת אחרים, משהו שלא היה קורה אם לא הייתי במקום בלב. מה זה מקום בלב בשבילי? מקום בלב זה הבית שלי. There is no feeling that is more gratifying than when I walk into a grade 6 and I see the kids for the first time coming to מקום בלב and I compare them to the kids that are not coming to מקום בלב. Then I walk into a grade 12 and I see the kids that have come to מקום בלב for the last 6 years and I compare them to the kids that have not come to מקום בלב. And the kids that came to מקום בלב, I see a tremendous desire and passion of Zionism, of wanting to go to the army, of wanting to come to go to elite units, of wanting to go and become officers, of an understanding that I can make now a change. I can make a change to myself, I can make a change to my community, I can make a change for my family, and I can make an ultimately a change to my entire country. There's no better feeling than seeing what we were able to instill in that child.